וקיץ נעים, כאן בלבולית הבלשית. מה שלומכם? אני רוצה לספר לכם שעכשיו קיץ ומאוד מאוד חם. ומה מאוד מאוד חשוב? לשים, לחבוש כובע על הראש, להתמרח בקרם נגד הגנה, וכמובן לא לשכוח לשתות הרבה הרבה מים. אתם יודעים שגם כשאנחנו יוצאים החוצה בשמש ובחום, יש עוד המון סוגים של בעלי חיים שיוצאים גם לטייל. כמובן, הזוחלים, יש את הנחשים, לטאות וצבים. אני רוצה להכיר לכם רגע חברה שלי. אני רוצה להכיר לכם את בננה, בננה הנחשה. בננה הנחשה, נחשה ידידותית, היא לא מסוכנת, היא חברה שלי. אבל מה קורה אם אנחנו מטיילים פתאום בשדה, או אפילו בגינה, בבית, בחצר, ופתאום פוגשים נחש שאנחנו לא מכירים, מה אנחנו לא עושים? אנחנו לא מתקרבים ובטח שלא נוגעים. אנחנו צריכים להתרחק מהמקום ולקרוא למישהו מבוגר. או לקרוא ללוקד נחשים, הוא כבר ידע מה לעשות עם הנחש הזה. כשאנחנו מטיילים גם בחיק הטבע, אם אנחנו נפגוש נחש, אנחנו פשוט מתרחקים מהמקום. אז חברים, אני מאחלת לכם חופש נעים, קיץ נעים, וכמובן לא לשכוח לשתות מים, שנהיה שמחים עד השמיים. להתראות ולהתראה בקרוב.